שהם יעברו, שהם מבינים את המטרה ומבינים את הנושא, והם כן יעברו למצב שקיפות. אני יודעת שהדבר הזה לא קרה. בדיוק. אז השאלה, למה אנחנו כל הזמן צריכים לבוא ולהילחם על זה? נכון. חברה דיור ציבורי, כמו כל חברה ממשלתית, צריכה להתנהל בשקיפות מלאה. אני הייתי בשיתוף ציבור שעמידר עושים וחבר הכנסת דור המתקשים. אחד הדברים החשובים, וכדי שיש את הוועדה שחשוב ומגמית, כדי שיש חוק לרשות הלאומית שמגיע לדיירי הדיור הציבורי לרכוש את הדירות במחיר המקורי, למרות שהמחיר עלה בעקבות הפוטנציאל של התחדשות עירונית. רגע, תגיד את זה עוד אחר. ולא מיידעים את הציבור בדבר הזה, ובעצם מנסים לגרום להם לעזוב את הדירות, כדי שהם לא יקנו את הדירות במחיר, כי עכשיו הדירות שוות למון כסף. נכון. וכשבאים לשאול ומפגיע את המנהלים, הם לא יודעים, הם כן יודעים, אנחנו צריכים לברר, שהדברים האלה כבר רשומים בחוק מפורש. ורגע, אז המחיר זה המחיר שהיה לפני המחיר של התחדשות העירונית, רגע, אבל גם לפני התחדשות העירונית, המחיר כבר עלה, כי הפוטנציאל של הפינוי בינוי מקפיץ דרך של הדירות. החוק אומר שגם את זה לא צריך להכליל במחיר של הדירות. אז כבר רגע, לא יודעים, כן יודעים, כל הנושאים הללו, הם לא יודעים, לא מיידעים אותם. בכל הארץ, אני מסתובב, כל מקום, אותו סיפור יש את התממות של מנהלי עמידר, שאת זה הם לא יודעים, את החוק הזה שדיירים יכולים להתפנות. אני תחושה לדיירים שבעצם אחרי הפינוי בינוי הם לא יכולים לחזור לדירות החדשות, כי לא פתאום שהם יכולים לקנות דירות חדשות. רק לדירות הישנות הם יכולים לקנות. וזה כבר כתוב ברחוב, וזה לא מופיע, ולא מעדכנים אותך. עכשיו כל הנושא של השלוש שנים שהם יהיו מחוץ לדירות, מי מטפל בזה? הם צריכים ללכת לטפס לבד, עמידר צריכים לטפל, לעזור להם, הם לא יודעים, לא מספרים להם כלום. עוד חודש הם הולכים לעבור פינוי בינוי, הם עוד לא יודעים מה להיות איתם. עוד חודש, הם הולכים להיות ברחוב, הם לא יודעים. עמידר של גירוש. זה גם דוגמה נוספת, למשל, אם היזם אומר, אנחנו נבנה, והיזם הוא עושה את זה. מה 25? עכשיו, גם כדוגמה, למשל, בזמן של הבינוי, של הבניין החדש, למשל, יזם אומר, עוד שלוש שנים תוכלו להיכנס לדירה החדשה. בסדר. הדיירים הולכים, הולכים את כל התהליך של המעבר דירה, עוברים דירה, חותמים חוזה, הם סוחר, כן, מי שכאילו מזכיר, עם המזכיר, כן, חוזה שלוש שנים למשל, ואז יזם אומר, אנחנו לא מספיקים תוך שלוש שנים לסיים את התהליך של הבינוי, ואז האנשים, למשל, מי שמזכיר את זה